סתם קליפים מוזיקאי שמנגן ורואים אותו מקסימום משתי זוויות, כל כך 2014. לפני כמה חודשים הודיעו יוטיוב וגם פייסבוק שהן מאפשרות לנגן ולצפות בסרטוני 360 מעלות. מאור אדר ויונתן קליין מחברת פיקאסו כאן כדי להדגים ולהסביר. אז בעצם זאת טכנולוגיה חדשה, איך היא הפציעה בחיינו? בתכלס 360 קם כבר המון המון שנים, אבל אף אחד לא ממש השתמש בזה כי זה פשוט לא היה נגיש. בשנה האחרונה יוטיוב הכניסו לנגנים שלהם את האופציה כן לצפות ב-360, וכן. כן, אז לא, אז מזל שאנחנו ב-2015, הטכנולוגיה כבר פה, לא רק זה, יש לנו מצלמה כזאת באולפן. כן, מצלמת כל הזמן. כן, מכל הזוויות, אז כל אנשי האולפן, גם אלה שנמצאים מאחורי המצלמות מוכנים לזה, אולי גם אנחנו נהפוך לזה סרטון ויראלי ביוטיוב, אחר כך אין לדעת. צריכים לדעת שעכשיו רואים הכל, גם את החבר'ה מקדימה, גם את החבר'ה מאחורה, אז זה פתח איזשהו תחום חדש של צילום שרואים בו הכל, וצריך לקחת את זה בחשבון. גם אנחנו כצלמים התרגלנו לראות עכשיו את כל הדרך שאנחנו מצלמים בצורה חדשה, ולהתרגל שלא רק מה שיש מלפנים של המצלמה הוא מה שחשוב. הכל חשוב. הכל חשוב, ברור. אז איך זה עובד בעצם? בוא נדבר על איך זה עובד. בעצם אנחנו מצלמים בעזרת, אנחנו הבאנו מצלמה פה שמצלמת... מצלמת לכל הכיוונים. לכל הכיוונים, 360 מעלות, זה מורכב בשישה מצלמות. יש פה שש מצלמות, יש קוביה כזו. מצלמות, כן. שזה בעצם, המצלמות הן מתחילות משתי מצלמות ומגיעות ליותר ויותר מצלמות. אפשר גם 20 יותר... מצלמות במצלמה אחת, שבעצם תיצרו יותר זוויות ורזולוציה יותר גבוהה. אנחנו משתמשים במצלמת קוביה שמצלמת עם שש מצלמות, אחת לכל כיוון. אחר כך אנחנו תופרים את כל המצלמות ביחד לתמונה אחת. שהיא אחידה. איך התפירה הזאת מתבצעת? זה כבר בעריכה, במחשבים. כן, יש לנו תוכנה מיוחדת שאנחנו עורכים איתה, ובעצם היא מחפשת החפיפה של השוטים, ויוצרת... מדביקה אותם ביחד לתמונה אחת מלאה. זאת אומרת, אחר כך כשאני רואה את הסרטון הזה לצורך העניין ביוטיוב, אני יכולה לשלוט על איזה זווית אני רואה? את מרגישה כאילו את נמצאת באמצע הכדור, באמצע הצילום, ואת יכולה לבחור, היום עם הסמארטפונים גם ממש להזיז אותם פיזית, ולאיזה כיוון את מסתכלת ומה את רוצה לראות. אז עכשיו נניח מצלמים קליפ הופעות, גם הקהל, כל אחד בקהל צריך להיות מוכן לזה שמצלמים. גם האנשי סאונד, גם הקהל, גם האמנים, כולם. זה יהיה עולם שבו בפנים. אי אפשר לעשות שום דבר. כן, זה גם בעצם העתיד, ככה אנחנו צופים שלאט לאט זה יתפתח, שגם השידורי טלוויזיה, גם השידורי אינטרנט יתפתחו ויתנו לצופה את הכוח לבחור לאן הוא מסתכל. אז נניח עכשיו את הרעיון הזה אנחנו עושים ככה, ולצורך העניין מגיע לקרן סער ובעוד עשור את הרעיון הזה אפשר יהיה לראות מכל הכיוונים? את הרעיון הזה ספציפי. לא, רעיון נניח, גם רעיון אחר. כן, כן, כן. כבר עכשיו אפשר לשדר בלייב תכנים באינטרנט ב-360, אבל הטכנולוגיה עדיין לא מספיק מפותחת, לאט לאט שהמצלמות הולכות ונהיות יותר קטנות, והאינטרנט מתפתח, הטכנולוגיה גם תשתפר. כמה באמת משתמשים על זה? נניח כמה מתוך כל הקליפים ביוטיוב, מה אחוז הקליפים? אחוז כרגע קטנטן מאוד, אבל לאט לאט... זה הולך ומתפתח. כן. אנחנו רואים לאחרונה הרבה סרטונים שעולים לרשת, שהם 360 מעלות. וגם יוטיוב אוהב את זה. כן, המצלמות לאט לאט משתפרות ונהיות יותר נגישות. בעתיד המצלמת סלפי הבאה תהיה מצלמת 360, שזה כבר קיים, עוד לא הגיע לארץ. כבר חרדה מהטרנד הזה. מאור אדר ויונתן קליין, תודה רבה. תודה רבה גם לכל הצוות שם מאחור. תודה.